Mat i kolminei hatzaot Uboi narutza ele shuk hamtziot El shuk hamtziot, lo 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 Ma kvar yesham, ma kvar nimtza sham Ma kvar nireesham Reishit kol nabo venakia leshama Vesham kvar nireema, vesham kvar nimtzama Vederech agav ven knisa litzia אולי גם נמצא במקרה מציאה ערב טוב לכולם רק כמה מילים כדי שנדע איך להיערך קודם כל, למיטב ידיעתנו לאירית אין מושג ירוק לגבי כל מה שהולך לקרות כאן והם יגיעו בערך בעוד 10 עד 15 דקות לאחר מכן תתחיל פה תוכנית, אני ארחיב בהמשך אבל כדי שההפתעה תהיה מושלמת, אז בינתיים, תוך כדי זה שאפי נמצא בקשר טלפוני עם הרכב, אני אקרא למוישה לכאן, כדי שנשיר קצת עם הקריוקי שירגנו לנו, אבל ברגע שנדע שהרכב של אורי ואירית מתקרב, נפסיק, האורות ירדו, יישארו רק הנרות, וכשהיא תיכנס, אנחנו נקדם את פניה ב-Happy Birthday, כמו שאנחנו יודעים לעשות, והיא תתעלף והכל יהיה בסדר. המוזיקה תעזור לנו כמובן, ואחרי שהיא תתבקם ותתושש ונשקה אותה ונשפריץ עליה מים, נוכל להתחיל בתוכנית עצמה. אז איפה מוישלה? תיכנסו לאווירה, תשתור ביין, ובואו נתחיל לשמוח. יש שירים, נעשה כיף. אז זכרו, זה רעיון של אורי. אני ואתה ננסה להתחלה Of having you near, in spite of a warning voice, comes
ילד, את בסדר? חכי, בואי התחלנו. ילד ירדני, בת 50, מי היה מאמין? וזו בהחלט סיבה למסיבה גדולה. ערב גדוש עוד לפנינו, ואנחנו יוצאים לדרך מיד, כי אנשים גם רעבים ורוצים לאכול עוד מעט. ברשותכם, ובהסתמך על הוראה ברורה שקיבלתי מן הוועד המנהל של האירוע הזה, אני אפתח בברכה האישית שלי לעירית. היו לנו ציפיות רבות ממנה. בכל זאת, מי שהצליחה לשכנע באותות ובמופתים את אורי להתחתן איתה, על כך בלבד היא ראויה להדליק משואה. בשנים הראשונות לנישואיה היא הייתה בסדר. תפקדה בצורה נורמלית. תקשרה פחות או יותר כמקובל. מילאה את חובותיה כראיה ואחר כך כאם. הזמן עשה את שלו, ולאט לאט התרגלנו לדמותה ואפילו התקרבנו אליה. שום דבר, אבל שום דבר, לא לימד על הבאות. בהדרגה, טיפין טיפין, החלו להשתחרר ממנה המוזרויות. העובדה שהיא לא מאשמת זה דבר גדול. אבל זה שהיא גם לא שותה שום דבר, חוץ ממיצי פירות מזנים קדמוניים, ומסתפקת בסוגי אוכל מצומצמים וביזריים, זה כבר יותר מדי. בנוסף, תבואה בה תאווה בלתי ניתנת לחיבוש, לכל הרהיטים הישנים והראויים, וזה באמת עובר כל גבול. היא קוראת לזה בחרדת קודש עתיקות. וזה בערך כמו לקרוא לשרת בית הספר מנהל המשק, או לספר השכונתי להדביק את התואר מעצב שיער. במה מדובר בעצם? באלטה זכן ישנים, שהאש אכל בהם כל חלקה טובה, ובאהילים מוזרים וכבדים שתלויים ומשתרבבים באמצע הסלון. ואני יושב שם ביום שישי, כביכול לערב חברתי רגוע, אבל בעצם אני שרוי בפאניקה שקטה. מתי תיפול עליי הקונסטרוקציה 20 קילו הזאת ותחתוך לי את הראש כמו שני חצאי אבטיח? גם המחשבה שמהבית שלהם יעבירו אותי לבית החולים מאיר בכפר סבא, זה כשלעצמו עושה לי בכל פעם רשרוש בלב. אם אנחנו מזכירים את הבית שלהם, אז בואו נעשה סדר גם בנושא הכאוב מאוד הזה. גרים להם בני הזוג ירדני בדירה מרווחת, אוורירית ונוחה ברמת גן. המשרד בקומה אחרת של הבניין, הזוגיות פורחת והעתיד נראה מצוין, באורנג' ובשלל צבעים אחרים גם. למה לשנות? מאיפה הטירוף הזה של כוכב יאיר? מקום יפה כוכב יאיר, גרים שם אנשים מפורסמים, יש איכות חיים, הכל בסדר, חוץ מן העובדה שזה סוף העולם, פקקים שלא מן העולם הזה, מזריחת החמה ועד שקיעתה, ולעיתים גם לפני ואחרי. זה כמובן גורם להתעצבנויות שמסוגלות להמאיז את החיים ומגביר את הגעגועים מתסכלים למה שהיה קודם לכן ואיננו עוד. הזהרתי אותה, הפצרתי בה, התחננתי בפניה שלא תעשה את המהלך, הצסתי את הילדים נגד הרעיון הנועל, פרצתי בבכי קורע לב במהלך שיחה אישית עם אורי, אותו שכנעתי, אבל היא בשלה. עכשיו באיחור של שנים יקרות ובתום השחטת אנרגיות מיותרות, עכשיו הם חוזרים חזרה למרכז. בינתיים באיזו נוסחה מוזרה, בטח גם זה רעיון שלה, של שכירת דירה בכיכר המדינה לעיני אמצע השבוע, ושהייה בכוכב יאיר בסוף השבוע. טוב, גם זה יעבור, הבית ימכר בסופו של דבר לפריירים אחרים, והשניים רצוצים, טרוטים ומרוטים, יחזרו למרכז השפוי והטוב. ולא הזכרתי עדיין את קריירת הפסנתר המבטיחה שלה, שבאופן מפתיע ומקומם היא החליטה לנטוש אותה להנחות. במקום לכבוש אולמות קונצרטים בעולם, היא העדיפה אולפן הקלטות בדרום תל אביב לטובת הכנת פסקול לגרנד קניון בחיפה. במקום להתביית על פרס רובינשטיין היוקרתי, היא בחרה לתרגם את קורות רומא לשבע שפות לטובת מעלית הזמן.
במקום לקטוף נשיקות מזובין מטה לאחר ביצוע מבריק של שופן על בימת הפילרמונית, היא הסתפקה בנשיקה מיוזעת של גבי קדוש, ראש עיריית אילת, בפתיחת האטרקציה Amazing World. אחותי, על מה? וכך, על קצה המזלג, ברפרוף ובקיצור נמרץ, מנינו פה כמה קווים לדמותה הייחודית והמיוחדת. התחקיר יימשך, וביובל ה-75, ירית, אנחנו נגיש רשימה מעודכנת יותר של מעליה הטרומיות, ועד אז נמשיך להתענג על האיכויות שלה. כמובן שכרגיל נמשיך לעשות כל מה שהיא רוצה, ובעיקר נמשיך לאהוב אותה, את אירית ירדני, לשעבר אפשטיין, המכונה בפי אפשט, האחת והיחידה שתמיד כיף להימצא בחברתה, ועוד יותר כיף להימנות עם חבריה. מזל טוב. חיית כל חייך לצידו של סנדלר. הרי שהאירועים תועדו היטב. אי אפשר לברוח, אי אפשר למרוח, העובדות מדברות ירדני. יכולנו לשבת כאן שעות ארוכות ולהציג לפניכם סרטים משפחתיים בחמויות מסחריות. אבל מתוך התחשבות בכם וחמלה כלפיה, הוחלט להסתפק בשלוש דקות מרוכזות של קיצור תולדות הזמן. ההפקה שייכת כל כולה לקרן ירדני, ביתך, שרק שלשום השתחררה רשמית מן הצבא, וזוהי בעצם ההפקה האזרחית הראשונה שלה. גבירותיי ורבותיי, קרן ירדני ההפקות מציגים, היפהפייה הנרדמת. אם אני צודק,
היה זה גטה שאמר בזמנו, מאושר הוא מלך או עיקר המוצא שלום בביתו. והאמרה הזאת מתלבשת כמו כפפה על סיפור חייו של העיקר אורי. נער הייתי וגם זקנתי ומעולם לא נתקלתי בבן אדם שאוהב כל כך הרבה שנים את אותה אישה ובאותה עוצמה. מה יש בה? שברתי את הראש שוב ושוב שהאיש מחזר אחריה בלהט למרות שהוא כבר נשוי לה. בשלב מסוים זה ממש עצבן אותי, ולא רק אותי. בעניין הזה אני מייצג קבוצה די גדולה של אנשים נורמליים שהתגרשו כבר פעם או פעמיים, שפזלו כבר פעם או פעמיים, או שלוש, או ארבע, או חמש. אנשים שהם קובעי מדיניות, בעלי נכסים, שמותיהם ידועים, בקהילה הם מיוחסים, ולידם, כמו להכעיס, עומד לו העיקר הזה, אורי, וגונה בתשומת הלב בהיותו פרייר יוצא דופן, נשוי ומאוהב. איך לזה אפשר לקשור את שני ההפכים האלה יחדיו? כדי לנסות ולהבין את התנהלותו של העיקר, המוזר והמאושר, אני מתכבד להזמין לבמה את המעריץ מספר אחת של עירת ירדני, העונה השם אורי ירדני. טוב חבר'ה, יש לכם היום הופעה יוצאת דופן שלי. שטרם הייתם כזאת. נתחיל בפנטומימה, משום שבעקבות הדבר הגדול הזה שהיינו צריכים לעשות פה בהפתעה, את הניירות שלי, מה שאני הולך להגיד, נתתי לי מישהו שיחביא אצלו, הוא צריך להביא לי אותם עכשיו. אבל עד אז אני אלתר בניירות של עמי. אוקיי, אז כמה מילים לאירית, ואני רוצה שתקפידו היטב, מדובר פה על אירית באלף, לא אירית בעין. אירית מקפידה לומר לכולם שהיא אירית באלף ושיש הבדל עצום. היא בכלל טוענת שהיא יכולה לזהות מרחוק מי זאת אירית באלף ומי זאת אירית בעין. לא יעזור כלום שנסביר לה שאין דבר כזה אירית באלף, אני בדקתי במילון. פתחתי אבן שושן, אין דבר כזה. ושזה בסך הכל טעות דפוס של פקיד הרישום בחדר הלידה, או של ההורים שלה שהיו עולים חדשים שבאו לארץ ולא ידעו עברית, אבל היא תעמוד על זכותה והתעקשותה, ותיתן אסמכתאות מכאן ועד עולם שאנחנו לא יודעים מה אנחנו מדברים, ואירית באלף זה אירית מיוחדת. החלפת דפים. בקיצור, זה נכון בעצם. אירית היא טיפוס שיוצא דופן, וזה ניכר בכל מה שהיא עושה, ואת זה כולם גילו במשפחה שלי ישר בהתחלה. הייתי צריכים לראות את הפנים המשתאות של ההורים שלי, שמראו מה המתנה הראשונה שהביאה לי ליום ההולדת, שעוד היינו חברים. זו הייתה קופת חיסכון, עשויה מעץ קוקוס בצורה של קוף. תודו שזו דרך נהדרת להעביר מסרים כשבחורה מביאה לחבר שלך, שהחבר שלה בפעם ראשונה, מתנה קוף. הוריי הפולנים רוסיים משהו התפלצו. זה מה שהיא נתנה לך? זה מה שהיא חושבת עליך? הם לא ידעו שזה בעצם רק ההתחלה, ושלקוף הזה הצטרפו במשך השנים אוסף גדול של קופים. כי אירית תמיד מנמסה מול השונה, המכוער, המסכן. אולי זה המזל האישי שלי. אמרו לכם שהייתי איזה חתיך, גבוה, בלונדיני, עיניים כחולות. דווקא עיניים כחולות יש לי. אם המסר לא הובן בפעם הראשונה, אז תאמינו לי שלפעם השנייה הייתי צריך להיות אידיוט גדמור בשביל לא להבין. כי בשנה שלאחר מכן המתנה שקיבלתי, זו הייתה בובה בלונדינית של טרולי. אתם יודעים, הטיפוסים המכוערים האלה, ששמים אותם בנורווגים עם ציור. בקיצור, על ההתחלה הבנתי שיש פה עסק עם בחורה שונה או מיוחדת משהו. אתם כולכם חושבים שהיא מה שהיא. יקית, רצינית, שקדנית, זה מה שכלפי חוץ רואים כולם. פסנתרנית מצטיינת. שזוכה בפרסים, גומרת תארים בהצטיינות, הראשונה בישראל שקיבלה מלגה לדוקטורט במוזיקה. מצד שני, אני יכול להגיד לכם שהיא שטותניקית גמורה, מצחיקה הדמעות. למשל, תשאלו את הילדים שלנו, מה זה מדיח? אתם יודעים, מדיח זה הכלי הזה שיש במטבח. הילדים שלנו יצביעו ללא היסוס ובטבעיות על מכונת הכביסה או על המיקרוגל, למה? כי ככה אירית קוראת כמעט לכל המכשירים החשמליים בבית. מדיח. זה הדרך שלה לבטא את עצמה. זרקת את הכביסה למדיח, היא תשאל.
זה במיוחד מבלבל אם היא תגיד, אורי, המדיח לא מקרר. נו, אז אני צריך עכשיו לנחש אם היא התכוונה שהמקרר לא מקרר או שהמזגן לא מקרר. בן יהודה המציא שפה עירית, למה לקלקל? פעם, איימתי עליה שאני אספר ואפיץ ברבים את המנהגים שלה. היא אומרת באדישות, אף אחד לא יאמין לך. האמת שממש אתם פה מגיבים, אתם בטח חושבים שאני ממציא את הכל. אז אתם יודעים מה? יש לי כמה דוגמאות נוספות. רוצים לשמוע? לא שומע! אה, אין כן, יפה מאוד. הם כולם קיבלו לפני שבאתי 10 שקלים שיגיד את הלב. למשל, מנהגי האכילה של רעייתי שתחיה. אתם צריכים לראות טקס אכילת הבננה שהיא יצרה. ראיתי מקודם בווידאו, חשבתי שזה סתם. זה על שם פטנט שהיא המציאה אכילת בננה. איך היא עושה את זה? היא לוקחת את זה כמו חצי שער, אוכלת קודם כל כמו מנתחת, רק את החלק העליון בדיוק באמצע, ואז רק לוקחת את זה אנכי ואוכלת. והיא טוענת שזה טעם אחר לגמרי, ואנחנו לא מבינים מה אנחנו רוצים. בקיצור, המציאה שיטה. יש לה כל מיני המצאות שהיא ממציאה לאכילה. ניסיתי לה היפנוזה, ניסיתי שוק חשמלי, שום דבר לא עוזר, היא ממשיכה בשלה. תבוא איתנו לבית הקפה בכיכר המדינה, בימי שישי שאנחנו אוכלים, ותראו כיצד המלצרית מחבירה שאנחנו מגיעים לאכול ארוחת בוקר. המלצרית אמנם מחייכת חיוך גדול, אבל היא מבינה שהארוחה שסלי הזמינה בסרט שהארי פגש את סלי, זה כלב לעומת מה שיהיה פה עכשיו. טוסט מוצרלה מופיע בתפריט, נכון? הוא ישתנה פלאים, חבר'ה. במקום העגבניה ששמים על הלחם ומעליה את הגבינה המותרת ברוטב פסטו, התהפכו פה היוצרות. קודם כל, שהשף ישים קודם את הגבינה ורק אחר כך את העגבניה, ואת רוטב הפסטו בכלל בכלי נפרד. והלחם, לא בגד, לחם מחיטה מלאה עם ירנים שלמים. את הלחם חסה בלי טיבול, את הטיבול בצד. הקפה הוא דקף, הסוכרזית בבקשה מסוג זהב, אתם יודעים, יש מיוחד כזה זהב, למה היא החליטה שזה פחות סחרים? והקצף צריך להיות בגובה של שליש כוס, לפחות. חבר'ה, מהכמות ספלי הקפה שהוחזרו למטבח, בגלל שהקצף לא היה בכמות המצויה, אפשר היה להשקוט חצי מדינה. ואת זה היא משיגה בלי צעקות, מבט חודרני, חייכני קל, של אי נעימות כלפי המלצרית, והיא מחליפה את כל התפריט. האמת היא שבעל המסעדה די מבסוט, כי מי שעובר אצלה טסט יכול להיות מלצר מדופלם, לכל החיים. אבל אירית היא לא רק מצחיקה ומשעשעת, היא גם נוגעת ללב. מי שלא שמע אותה יושבת ליד הפסנתר מנגנת איזה שוברט או שופן, לא שמע צלילי גן העדן. ולמעשה, כשהוריי שמעו אותה פעם ראשונה מנגנים, הם ויתרו לה לקופים ועל הבובות ועל הכל, ונדלקו אליה. בעצם אני נדלקתי עוד לפני שראיתי אותה, רק כששמעתי עליה. הייתי בחייל בגלי צה"ל, הגיעו שמועות של התקליטייה, הגיעה חתיכה שנראתה בשבת בבגד ים בחיפה שהיא שווה שווה. אז עוד לא אמרנו חבל על הזמן. אז המדד למשהו טוב היה שמכפילים את המילה. משהו משהו, שווה שווה, שמעתי והגבתי. אם היא חיפאית חיפאית, משהו משהו, אז אני עומד להתחיל איתה. החבר'ה בגלץ חיכו חיכו, בטח בטח, אבל אני לקחתי יוזמה והחלטתי להוכיח פה מי כאן הגבר. שראיתי אותה לראשונה מציצה מחדר הפיקוח שם עבדתי, ראיתי שפה תהיה משימה קשה, היה לה שיער ארוך באמת משהו משהו, אפילו אתם יודעים מה, אפילו חבל על הזמן. גוף נראה פגז נחמים יצרי, פנים של מלאכיות ועל כל אלה חיוך כובש של יעילה. אז מה עשיתי? ניגשתי, דיברתי, רמזתי, ניסיתי, ונדחיתי בנימוס. 12 חודש, רבותיי, היה המאבק. 12 חודש, ומי זה אומר שאין לי סבלנות? בסופו של דבר, התהפכו היוצרות, יום אחד היא קראה לי, הציעה לי שנלך לאיזה מקום ביחד, בדיעבד הסתבר שהיא רצה להתחמק מאיזה מישהו, מאיזה מחזר אחר שלה, ומשם נדלקנו והיינו חברים 8 חודשים, עד שיום אחד אימא שלי הפולניה, שראתה שאנחנו גרים ביפו, על הבית הרומנטי, לא יכולה לזרול את הרעיון הזה, בפולניה לא גרים לפני הנישואים. והיא ניגשה אליי ואמרה לי, תגידי לי, אותה אתה רוצה להתחתן? אז אמרתי לה, בלי סוס, אם יש לי שאני אתחתן, זה איתה. אם כך היא אמרה, תתחתן עכשיו. אמרה ולא יספה. נכנסתי לחדר הסמוך,
אירית הייתה שם, עסקה באיזה סידורים, בלי טקס מיוחד, בלי פרחים, בלי טבעת, בלי לברור מילים, הנחתי את כוס הדיית קולה הנצחית שלי, ושאלתי, אירית, תגידי, את רוצה להתחתן איתי? היא הסתכלה אליי ואמרה, כמה זמן אני צריכה לחכות לשאלה הזאת שלך? הבנתי את הרמז, חזרתי ואמרתי, אמא, התחתני. זה מאוד אופייני לי, כמו שאתם יודעים, בלי התכעסים, בלי אירועים, כמו היום, אבל מאז אני חושב שפיציתי אותה. בהחלט עם אירית כבר אמרתי, זה מצד אחד עולם מסודר ומאורגן ומחושב, מצד שני באמת הבלתי צפוי. ואת הדבר הזה קלטו הילדים שלנו, ביניהם מאוד מיוחדים ומאוד שונים במעט, ואני אומר את זה במובן החיובי, וביום החתונה ה-26 שלנו שחגגנו לפני, רק לפני חודשיים שלושה, הזמינו אותנו השניים האלה לקומה 46 של עזריאלי, למסעדה הצרפתית, מול השקיעה, אמרו לנו כמה מילים על מה הם חושבים עלינו, סוף סוף, בכתובים יש את זה, התרגשנו, ובאותו לילה שנפרדנו, אמרנו, זה היה שווה את הכל. את כל ההצלחה שלי עשיתי מירית, זו שגידלה את הילדים, זו שתמכה בי לכל אורך הדרך, זאת שהייתה איתי בהצלחות, ולא פחות, חשוב ברגעים הקשים. שידע לתת עצה, ביקורת בונה, עידוד, ממנה אני יודע תמיד אני אשמע את האמת. אומרים שלאנשים יש אינטואיציה חזקה, לאירית יש סופר אינטואיציה. גלי הרנטגן שהיא שולחת לסביבה חוזרים עם מידע אדיר, ולו הייתי שומע תמיד למידע הזה, תאמינו לי, היית חוסך הרבה צרות. לפעמים אתה שואל את עצמך, מה היה קורה אילו לא פגשת את בן הזוג? אולי אם הייתי פוגש אחת מסביון, אולי היו לי עוד כמה שקלים בבנק. אם הייתי כוכבת קולנוע, אז אולי הייתי מכיר את הבוזנוז. אבל אין ספק שהחיים שלי היו סתמים לחלוטין לעומת החיים עם אירית היום. אז אני אומר, זה לא רק היום שכולם שמחים לטובי לב ומבקשים להשמיע את דירק דברי כיבושים, אני חושב שאין בעל שיותר פעמים אומר לאשתו, אני אוהב אותך ביום. לפחות 10 פעמים ביום, וזה יום חלש שלי. וגם מקצה העולם אני מצלצל, אני אומר, אירית, אני לא עד עסוק, אבל רציתי להגיד לך שאני אוהב אותך. רק לפני שבועיים שלחתי לה אימייל מאיטליה שבו כתבתי, לאירית, המורה ציפתה עליי לכתוב 1,000 פעם אני אוהב את אירית, אז כתבתי, אבל בשבילי זה לא היה עונש, זה היה פרס. ובצמוד שכפלתי את זה כמה מאות פעמים. כמו שאתם יודעים, אנחנו עובדים כבר יחד הרבה שנים, זה לא היה פשוט, נדרש ממני תכנון אינסופי להביא אותה לעבוד איתי. אירית נטרה, כי לא רק אדם מיוחד נפלא, אלא גם מוכשרת בעלת תחושים אומנותיים נפלאים. ומאותו יום שהיא נטרה לעזוב את האקדמיה, ההוראה והמחקר על טובת הצעצועים שלנו, הפכתי למאושר באדם, ואלפי הצופים בסרטים שאנחנו מפיקים נהנים גם הם, כי תמונה אחת שווה 1,000 מילים, אבל צליל אחד של אירית שווה 1,000 תמונות. ואירית היא מלכת הצלילים. בקיצור, לא אגן אתכם היום בכל תכונותיה התרומיות של בעלת השמחה, אחרי כל יש גבול למה שכולנו מסוגלים לספוג, את דבריי אני אמשיך להשמיע בצורות שונות ומגוונות. כבר כתבתי לירית אין ספור ברכות, בשירים, בפרוזה וגם בסידים, תמיד באינטימיות שבינה לביני, אז גם הפעם אני אעשה זאת באינטימיות. תשכחו לרגע שכולכם נמצאים פה, כדי שאוכל להגיד לירית אותו השם. מדי שנה, ביום ההולדת או ביום הנישואים, אני מנסה להפתיע, מנסה להשתפר עם השנים. לפני שנתיים ביום הנישואים ניגשתי לך שיר שהקלטתי עם עמיתי, והיום אני מגיש לך אותו בשידור חי. זה שיר שיש לו שחר, שיש לו עבר, הווה ועתיד. זה שיר של 1,000 מיליון, קטנות, ביום, יומיות. כשאת נוגעת בי, אני מפסיק לחשוב, אני מפסיק לחשוש. כשאת נוגעת בי, כשאת נוגעת בי, אני מתחיל לראות, אני מתחיל לחיות. כשאת נוגעת בי, אני מרגיש איך כל שדי הלב מתרחקים ומסתכלים. כשגופי ידך נראה שפי אל פיך נצמד, אני מרגיש שזה יכול להתמשך לעד.
בי ליטוף אחר ליטוף אני יכול לעוף כשאת נוגעת בי אני פתאום תופס את משמעות הנס כשאת נוגעת בי אני מרגיש איך כל שדי הלב מתרחקים ומסתכלים כשגופי ידך נרעד כשפי אל פיך נצמד אני מרגיש שזה יכול להתמשך לעד 26 שנים עוד 3 חודשים ואנחנו בעצם רק מתחילים נוגעים בזה, בזה ולעולם נוסעים כשאת נוגעת בי ואני נוגע בך רגעי קסם את שלי ואני שלך יפתי לעולמים זהו, השיר נגמר התזמורת מיד תראה פפייט ומיד נתחיל מחזור חדש של הגיעות כי אני רוצה רק עוד ועוד דוקטור ירדני, אני חולה עלייך ממשיך לעצבן אותי, האורי הזה. והערב זה שבר כל שיא אפשרי. תוך כדי הארוחה, אורי, פנו אליי, אני ספרתי, 17 גברים. אנחנו מתאגדים החל ממחר. אני נסעתי להם את צל עיקור שלי, ואנחנו ניצור עכשיו עמותה. פשוט כדי להציל את חיי הנישואים שלנו. כי אתה היום גרמת נזק בלתי הפיך למשפחות תמימות שבסך הכל באו לכאן כדי לשרוד. ואתה יושב כאן, עוד עם הישיבה הזאת המתבטלת שלך והזיופים שלך, והרסת פה אנשים שעד היום הייתה להם זוגיות לתלפיות. ואני שואל למה? הכל בשביל הדוקטור? באמת, אין גבול? אנחנו עוד נחזור אליך. ורק גברים מוחאים כפיים. אנחנו עכשיו נצפה בקטעים מתוך מופע שלם שראוי לצפייה בשלמותו. הערב נראה רק קטעים. שם המופע הוא שני בריטונים ופסנתר אחד. ואני רוצה להזמין לבמה שני זמרים, זמרי האופרה הישראלית, דן אטינגר ודוד זבה. Follow me, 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 foll
תוך כדי ההופעה של המופע שני בריטונים ופסנתר אחד, מספר הנרשמים לעמותה הגיע ל-30. ההערה השנייה... 31. 31, בבקשה. פעם ראשונה. 31. ההערה השנייה, עזרא הראל הודיע לי שהוא מממן את כל הוצאות העמותה ללא הגבלה כספית. והדבר השלישי, נרשמנו כבר, יש שם לעמותה, גנה, גברים נפגעי אורי. ותרמה את השם אישה רחמנייה בשם אורית הראל, שננו את זה, גנה, גברים נפגעי אורי. אירית, מזל טוב, שיהיה בכיף עם בעל כזה, מה צריך יותר? צפוי לנו מהשמיים גם יודעת יותר טוב למה התכוונה זאת שאמרה שהחוכמה היא כמו מים ונדמה שנהיינו בלב פרדה יותר ויותר קרובים אנחנו כמו זוג לאורך סדרה פשוט הולכים והולכים ולאור הדברים הפשוטים אנחנו חיים את חיינו למשל בלי הסברים רק לקבל ולתת זה לא קל אבל מה יש עוד בינינו